קוראים לי מאיה טל, ואצלי הכל בסדר. עבודה, לימודים, דירה, סידורים, עניינים. אבל חשוב יותר מהכל, ביום שלישי אני עולה על המטוס לתאילנד. סוף סוף חופש. סיפור שהיה כך היה. בסתיו 1999, מייסדי החברה התכנסו בבניין משרדים יפה בניו יורק לאחר סבב רכישות של מספר חברות גדולות בישראל. בשם הרכישות היה צורך להחליט כיצד יקראו לגוף החדש שנוצר. לאחר ויכוח סוער, קם מוריס וולפסון, אחד ממייסדי החברה, והציע בקריצה. אם כל כך הרבה יהודים יושבים סביב שולחן אחד ומצליחים להסכים ולהוציא אל הפועל כל כך הרבה החלטות משותפות, זהו נס. סוף סוף חופש.